שלום לכם חברים יקרים שלי, רציתי לספר לכם על השולחן השקוף שהכנו לכבוד החגים עם שתי פלטות שקופות ועץ וחרוזים וגולות וצדפים, והוספנו בין 70 ל-80 ליטר מים כמו שאתם רואים, הכל בשלבי הכנה, וגם הוספנו דגים חיים שמטיילים להם בשולחן מצד אל צד, וגם שמנו חמצן וצמחייה חיה וצלחות שקופות ומזלג, והכל שקוף לגמרי, מטיילים להם בשולחן. אז שיהיה לכם שנה טובה, ואל תשכחו לשים לי לייק, שאני לא יודע מה זה לייק, ואל תשכחו גם להירשם לערוץ שלי, שאין לי ערוץ, אז אין לי מה להגיד, מה להוסיף, שיהיה לכם שנה טובה, וזהו.